ובארץ ישראל נהדר לחיות. סבתא הייתה אומרת, בקיץ בלבנון ובחורף במצרים. איזה ארץ נהדרת יש ארץ לנו. ארץ נהדרת יש לנו. ואת יודעת שאנחנו שעה וחצי מביירות, 120 קילומטר. נו, אפשר לקפוץ. יאללה, בואי. רוצה? אפשר, למה לא? כן, מה, קטן עלינו. נכון? אבל סגור. תראי, יותר רחוק לירושלים מכאן מאשר לאיזה... נכון.